שלום לכולם. אנחנו בפרשיות האלה קוראים על יציאת מצרים. ואנחנו בין השאר קוראים שכשבני ישראל יוצאים ממצרים הם לא היו מוכנים. הם לא הספיקו להכין את כל את כל מה שצריך בשביל היציאה, כן? כל הסיפור של המצות, זה התיאור של העניין הזה. והקדוש ברוך הוא דוחק בהם להתכונן ו לשבת בליל הסדר של אז, כן? מותניכם חגורים, מקלכם בידיכם, משאר אותם צורות בסמנותם על שכמם. ובסוף, אחרי כל ההכנות, זה בא בהפתעה. למה התורה מתארת לנו את זה? כדי לומר לנו שכל עלייה לארץ ישראל, יש בה הרבה קשיים, זה לא פשוט. לא פשוט, אבל בסופו של דבר, התוצאה היא שעם ישראל זוכה להקים מקור אור לכל העולם. כן, הוא זוכה לפנות את כל התרבות של העולם, מתרבות של אלילות, מתרבות של מלחמות, מתרבות של, של, של שפלות מוסרית, למצב של יותר ואהבת לרעך כמוך, יותר צדק, יותר משפט, פחות עוול, פחות ניצול, פחות בית עבדים. זה לא רק אנחנו ניצלנו. זה העולם ניצל. ואתם יודעים, את החידוש המדהים הזה, אנחנו מכירים מהתורה, אבל גם גויים מכירים אותו. לפני כ-100 שנה היה גוי מפורסם, בלפור. שר בממשלת אנגליה, אז הייתה אימפריה, האימפריה הבריטית. והוא תמיד היה אומר, דעו לכם, ההצהרה שנקראת על שמי, הצהרת בלפור, היא לא הצהרה שלי. היא הצהרה של כל האימפריה הבריטית. היא באמת גם לא רק האימפריה הבריטית, היא הצהרה של כל העולם התרבותי. הרי ההצהרה הזאת קיבלה אישרור בוועידת סן רמו, של חבר הלאומים. ומה ההצהרה הזאת אומרת? יהודים, בואו הביתה, בואו לארץ ישראל. הוא אומר, דעו לכם, לא עשיתי את זה בשבילכם. עשיתי את זה כי אני יודע שעם ישראל הביא ברכה גדולה לעולם כשהוא היה על ארצו בימי קדם, והוא יביא ברכה גדולה לעולם כשהוא יחזור לארצו. פה יהיו כל ההמצאות, גם הטכנולוגיות, גם המצאות בחקלאות, הוא לא ידע אז לומר, סייבר, צדק. ישראל בתחום הזה מובילה בעולם. אבל לא רק בתחום הזה, בתחום הרוחני, הערכי. אני מצטט לכם את הדברים שאמר בלפור, כשהיה בחנוכת, בהנחת אבן פינה לאוניברסיטה העברית. הוא אומר, צריכים את האוניברסיטה העברית שתביאו לעולם ברכה בתחום שלה, וצריכים את הר ציון שיביא ברכה לעולם בתחום הערכי, אי אפשר זה בלי זה. זה התפקיד שלנו. זאת הסיבה, הוא אומר, זאת הסיבה שבגללה כל כך התאמצתי לתת אפשרות ליהודים לעלות לארץ ישראל. נו, אחי, עכשיו אתם לא תעלו, תגידו לי. אחרי כל זה לא תעלו. אנחנו מחכים לכם. מה זה מחכים לכם? אוהבים אתכם. משתוקקים שתעלו הביתה. אני משתוקק, העולם משתוקק, הקדוש ברוך הוא משתוקק. אז מה מונע אתכם? ברוכים הבאים.